טוב, אז בספר יש, שלום גבי, שלום כולם, בספר שלא ראיתם, יש כלה, ויש עליה קרן אור. אני ממליץ לכולם להתבונן ולחפש את התמונה הזאת, כי אנחנו חשבנו עליה הרבה. ויש בספר גם שיר של רחל, אבל אני לא אקריא אותו. השיר הזה מסתיים בשתי מילים. התשמחי לשי, וזה השי, ולפני בערך חצי יובל נפגשתי איתך לראשונה בחדר היפה בסוף המסדרון בפקולטה למשפטים בירושלים, ומאז גבריאלה, גבי, אני כבר מעז להגיד גבי, אני פעם לא העזתי, מלווה אותי בחיי המקצועיים ובחיי האישיים, גם בתקופות שבהם אנחנו איננו נפגשים ואיננו מתכתבים, הקשר קרוב וכמעט יומיומי. אני חש בקשר איתך כמעט מדי יום, כשאני מלמד, כשאני מלווה סטודנט שחווה קושי, כשנקראת בפניי סטודנטית סקרנית שרוצה לדעת קצת יותר, כשאני בוחר או מנסה לבחור עוזרי הוראה ומחקר, אחדים אפילו יושבים כאן והגיעו לכבודך, כשאני מנחה סטודנטים איך לכתוב עבודה סמינריונית ואיך לא לכתוב עבודה סמינריונית, כשאני מתנהל מול עמיתים ומול שותפים לכתיבה, כשאני בוחר ומלווה תלמידי מחקר, וכשאני לבד בחדר בראש הכרמל עם ספרי הקודש, לומד וחוקר את צפונות דיני החוזים. בכל אלה, ובכלל בהתנהלות שלי מול העולם ומול הזולת, את נמצאת איתי. את מנחה ומלווה באשר אלך, ואני לא לבדי. ראינו כבר הערב שכל מי שהכיר אותך מקרוב מרגיש כך. בשבילנו, התלמידים והעמיתים שחלקם יושבים כאן, את הרבה יותר ממודל מקצועי. את קודם כל אדם, במלוא מובן המילה. את אוזן קשבת, את מקור לעידוד ולתמיכה. מישהי שניתן לחלוק עם ההישגים ולקבל רוח גבית כשצריך. וגם נחמה בימים יותר קשים. היה לך כישרון נדיר לזהות את הניצוץ שהיה חבוי בנו, התלמידים, התלמידות שלך, להדליק אותו ולהפיח בו חיים ורוח של יצירה ושל התלהבות, רוח שהיא בעצם תנאי לכל פריצת דרך עצמאית. את הרעיון ליצור ספר לכבודך, את הספר הזה, הגיתי לפני כמעט 8 שנים, אולי אפילו טיפה יותר, שותפי לפשע, דוקטור אפי צמח, היום מהבולטים באנשי החוזים שיש לנו בישראל, היה אז דוקטורנט שלך בתחילת דרכו. שנינו החלטנו שאין שום אפשרות שקריירה מקצועית מפוארת ומזהירה כמו שלך תסתיים לה מבלי שנעניק לך ולפנתיאון דין החוזים הישראלי איזשהו שי מיוחד. כשפניתי אל שותפנו הבכיר למפעל, אהרון ברק, בדחילו ורחימו, בהצעה לשיתוף פעולה, ההתלהבות אחזה בו מיד, והוא נרתם למאמץ ללא היסוס וללא סייג. רצינו שספר גבריאלה שלו יעמיד אבן דרך זוהרת ובולטת, מקומית, אבל נצחית, בתחום חקר התופעה החוזית. החזון היה יצירה שלא רק תשקף את מצב המחקר הישראלי בתחום החשוב הזה, שאותו במידה רבה את יצרת במו כפייך, רצינו שהיוזמה הזאת תשמש
היא עצמה זרז ומנוע למחקר ישראלי עברי פורץ דרך שיתרמו לו, כך קיווינו, מיטב החוקרות והחוקרים שתורת החוזה קרובה לליבם מכל גווני הקשת, מן האקדמיה ומבית המשפט העליון, ובלבד שישמר קריטריון אחד מובהק, מצוינות וחדשנות. והחזון היה למציאות. איך? אשתף אתכם. כעורך כתב העת הכללי של הפקולטה למשפטים אצלנו בחיפה, הכרזתי על גיוס כללי של המערכת לטובת המפעל הזה, מפעל ספר שלו. הוצאנו קול קורא ועמלנו קשה כדי לגייס את 30 הכותבים והכותבות, ש-25 היצירות שלהם נכללות בקובץ הזה. אגב, הקובץ מופיע גם בגרסה אלקטרונית, ומי שאין בידו הספר יכול לעיין. כל המאמרים ללא יוצא מן הכלל עברו שיפוט לפי הסטנדרטים המחמירים ביותר של כתב העת, דין ודברים, וחלקם אף פורסמו כסנונית ראשונה בשנת 2018, נטלו חלק במפעל בכירי החוקרים במשפט הישראלי, ובצד זה גם חוקרות וחוקרים בראשית הדרך או באמצעה, והחשוב ביותר, איש לא נפקד, כמו שדודי כאן רמז, הפקולטות למשפטים בחיפה, בתל אביב, ואני לא אמנה את כולם, כי הרשימה מאוד ארוכה, במיוחד אצל התל אביבים, תבדקו בספר. בר אילן, ירושלים, ובתי הספר למשפט באחדות מהמכללות, כולם נרתמו ברצון למשימה שהייתה תובענית. 4 שופטי בית המשפט העליון, וגם הנשיאה, אף הם העמידו כל אחד בתחום המומחיות שלו יצירות מכוננות ועדכניות. בסופו של דבר, בזכותך ובזכות ההכרה הסוחפת והגורפת בכך שאת ראויה להכרה ולהוקרה על חיים שלמים שהקדשת לקידום ההוראה, לקידום המחקר בתחום החוזים ובתחומים נוספים, בזכות ההכרה הזאת החזון היה למציאות. וזה משמח אותנו ומרגש מאוד. זו הזדמנות להודות לכל מארגני האירוע המיוחד הזה, לדוברים, למארחים שלנו מהקריה האקדמית. נזכיר את כל חברי המערכת שרשומים כאן. כל אחד ואחד מהם עבד עשרות שעות על כל אחד מהמאמרים האלה. אז נזכיר אותם. את הרכזים, את סגני האורחים, שבלי עבודתם המסורה, הילד הזה לא היה נולד כל כך יפה ובריא. ולך, גבי היקרה, תמשיכי פשוט להיות את. מזל טוב וערב טוב.